שלום לכם, מפקדיי לאורך השנים, אלוף דן, אראל, כתמר, נרי, דני, כסיף, אחי וראי, הרבה הרבה שנים, חברה לנשק ולדרך ומכובדיי כולם. תודה רבה על ההזמנה ועל ההזדמנות להיות כאן היום ולשוחח איתכם. דבריי מכוונים לכולם, אבל בעיקר לכם, המפקדים, בשדה, בסדיר ובמילואים, ואני רוצה להקדים ולומר דברים שהם לא מובנים מאליהם. אני מבקש להודות לכם על השירות. במדינת ישראל של היום שום דבר לא מובן מאליו. תודה רבה למשרתים במערך המילואים, ותודה רבה לכם הסדירים על כך שלא באתם לתת אלא לתת יותר, ואני מודה לכם מאוד על כך שאתם משרתים ומפציר בכם להמשיך ולשרת. I would like also to thank all our colleagues, our allies, our brothers in arms, and distinguished guests from all around the globe that came to be here with us. Thank you very much for participating. ואני מבקש לשתף אתכם קודם כל במה עובר על לוחם ומפקד כשהוא חוטף אש תלולת מסלול. זאת חוויה קשה. במהלך השלבים האחרונים של מבצע צינור חשמל, קראו לזה, פברואר שנת 1986, פיקדתי על צוות בסיירת הצנחנים, השיגו את כוחות צה"ל מהמרדף והחיפוש אחרי שני לוחמי צה"ל, זכרם לברכה, פינק ואלשיך, שנחטפו על ידי החיזבאללה, וכחלק מהניסיון ללכוד מעברים של חיזבאללה עם החטופים, העבירו את הצוות שלי רחוק אל מעבר לקו האדום. חדרנו לשם, הסתננו בשקט, אבל השכם בבוקר הכוח שלי התגלה, ועד הלילה היינו תחת אש, האמת שהם מכותרים ונלחמים כשחוטפים אש כל הזמן על הראש. זאת הייתה חוויה מאוד קשה, לא פשוט להיחלץ משם. לאחד מהלוחמים המקצועיים שנספחו לכוח שלי התגלתה מיד תגובת קרב, ויצאנו משם בחשיכה במבצע חילוץ, זה הצוות שלי, יצאנו משם במבצע חילוץ לא פשוט. אבל אני רוצה לספר לכם גם מה קורה למפקד פלוגת צנחנים בקרב בבקעת הלבנון, מאי 1988, אני מפקד על כוח פלוגתי בתעלות ובבונקרים בעיירה המבוצרת מיידון, דרומית לאגם קראון בבקעת הלבנון, ואני רוצה לתאר לכם מה קורה כשמבצעים פעולה כזאת, שאמורה להיות פעולה מול 18 מחבלים, פשיטה, והיא הופכת לקרב שנמשך שעות ארוכות. ארוכות זה אומר מהלילה ועד הערב שלמחרת, קרב שבמהלכו אני מבין משהו עוד יותר מכל מה שחוויתי כלוחם, כמפקד צוות, כמ"פ ב-202, כמ"פ בבה"ד 1, כמפקד הכוח הפלוגתי הזה של פלחן 35, אנחנו חוטפים אש כבדה סורית, לבנונית וחיזבאללהית. תותחי D-30, אני חייב לומר לכם ש... הצוערים שנמצאים כאן, וכמובן כל הקצינים לכל הדרגות, למדו בשיעורים הראשונים מה המשמעות של עקת הקרב. הפגזים של D-30 צורכים בדרך אליך. אתה שומע את השריקה הצורחת הזאת? הם מתרסקים ברסיק אוויר. ירו עלינו קוקטיילים משולבים של זרחן, רסיק אוויר, והשדות בוערים, ריח חריף של שום, זה הזרחן, והלוחמים שלי נפגעים אחד אחרי השני. המראות קשים מאוד, אני מדבר על שטדים, שטפי דם אורקיים, אני מדבר על חותכים את הבגדים במהירות, מגילים רסיסים ענקיים בתוך האנשים, סלחו לי על התיאורים הגרפיים, לא קל בלשון המעטה להיות תחת אש ארטילרית. והאש הזאת נמשכת ברציפות ולא פוסקת. ותוך כדי זה, זה כמובן משבש את הקרב, משום שבשש בבוקר של אותה פשיטה,
הכוח הראשון נתקל, היינו אומרים כבר בשש בבוקר לגלוש אל תוך התעלות, אל תוך הבונקרים, וזה נדחה עד 10 בבוקר, עד שאנחנו מצליחים לייצב מצב, אני מקבל שינוי משימה מהמחת שאול מופז אז, להתחיל להיות ממם פינוי. 3 לוחמים נפלו בקרב הזה, 23 פצועים, רובם בכוח שלי, ואני ידעתי לומר לעצמי אז, מהחוויה הרב-חושית הזאת, שאתה מריח את זה, אתה שומע את זה, אתה מרגיש את זה, כי האדמה רועדת. ולאן שאתה לא הולך, גם הקטקים שלהם עובדים טוב ומתווכים אותך, וכל הקרב, בתעלות, בבונקרים, זורקים רימונים, מתקדמים מזיג לזיג ומצמודה לצמודה, ובתוך השטחים הבנויים, וזורקים מטעני גור ומפוצצים בונקרים, תחת אש של מרגמות וארטילריה, לאורך היום משותקים הקנים הארטילריים של הסורים והלבנונים, על ידי עבודה מאוד טובה של מערך האש שלנו, וקטקים שלנו, אבל יש המרגמות, למשל, לא פסקה עד סוף המבצע. אני ידעתי אז לומר לעצמי בסוף הפעולה הזאת 3 דברים. אמרתי לעצמי, א', אני רוצה שכשאני מתמרן, שהאויב שלי ירגיש בדיוק אותו דבר. זה מה שאני רוצה. ואם לא הבנתם, אז אני מאוד מעריך את האש המדויקת, אבל אני רוצה לדבר פה בשפחי האש הסטטיסטית, שיש לה השפעה עמוקה על שדה הקרב, משום שכל מעשה המלחמה, כל מעשה המלחמה הוא מהלך על התודעה. ולבסוף אתה מפרק את האויב שמולך אם פירקת את תודעתו, או אם השמדת אותו לחלוטין. אבל יש מתח בין להשמיד אחד-אחד ובאופן שיטתי, לבין מהלכים על התודעה. אני ידעתי להצביע בקרב הזה על 3 דברים עיקריים. בקרב בביידון בבקעת הלבנון. וחשוב לי לומר את זה כאן למפקדים הצעירים שמובילים לוחמים אל הקרב. האחד, שתדעו, זה לא קשור רק לארטילריה, זה קשור לכל הדרג הלוחם. כשיורים עליך, וכשאתה רץ והדופק עולה, והקת הקרב פועלת עליך בלי הפסקה, עליי כל פעם שיורים, מתייבש לי הפה, זה לא משנה באיזה דרגה אתה, זה קורה כל הזמן, ואתה נלחם ונע קדימה, אלא מה? כל מה שהם למדים אותנו בבחים, לתת פקודות, המחלקה, ישר לפנים, 80 מטר, חוליות, בדילוגים, לא שומעים כלום. לא שומעים כלום. והלוחמים גם הרבה פעמים לא רואים כלום. יש אשן, יש אבק, האש נוחתת עליך, אתה בתוך שטח סגור, זה בניינים, זה בונקרים, זה תעלות. מה מניע את האנשים? אני אומר לכם שזה רק הדוגמה האישית. אתה קם? רואים את הסימן הטקטי על הקסדה שלך, כי לפעמים לא מספיקים אפילו לראות מי זה, והולכים אחריך. אתה צועק, בואו, או קדימה, אתה תופס את האנשים שלידך באפודים, והם הולכים אחריך. דוגמה אישית. הדבר השני, דור לדור יביע עומר וחשיבותה של מורשת הקרב. אני בגיל 15, כחניך בפנימיה הצבאית לפיקוד, שלחו אותנו לגבעת התחמושת, וכל 4 חניכים, הלכו אחרי לוחם. לי הייתה הזכות ללכת אחרי לוחם מגבעת התחמושת 67, יקי חץ, איש גדול וידוע ומוכר, אותו אחד ששומעים את רוב הקטעים שלו בשיר על גבעת התחמושת, אני לא יודע למה קיבלתי צלש, בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלום, אבל גם אני הולך אחריו בתעלה והוא מסביר, חיכיתי מעליהם עד שחזר הבחור עם חומר הנפץ, ומספר את הסיפור של שלחתי את איתן, שמישהו אחר ביצע. והוא מספר למה הוא פעל ככה מזיג לזיג וצמודה לצמודה, ו9 שנים אחרי זה אני מוביל כוח פלוגתי בתעלות ובבונקרים ושומע את יקי באוזניים. ויודע שא' אסור ויש את הפירמה, צנחנים אז, צנחנים היום. אתה חייב לרוץ קדימה למרות שיורים ונפגעים ונהרגים אנשים לידך, ואנשים נועצים את העיניים בגב וחייבים לעמוד במשימה כי לא חוזרים בלי לבצע. זה תפקידה של מורשת הקרב. והדבר הבא, חוץ ממה שאמרתי לכם, שאני רוצה שהאויב שלי, כשאני מתמרן ומסתער קדימה, ירגיש את מה שאני הרגשתי כשירדה עליי ארטילריית אויב, זה אותו דבר שהזכיר כאן חברי אמיר רפפורט, זה אז גם לה בי החלטה להילחם על זה שיום אחד אני רוצה שיהיה לי מין ידית כזאת, הדק כזה, שאני מסתכל על האויב, לוחץ בום והוא מתפוצץ. זאת אומרת, רואה, יורה, סוגר מעגל מיד, כשהאתגר היחיד שנשאר זה זמן המעוף של החימוש. זאת אומרת, אני סוגר מעגלים מיד באמצעות הדק חכם. מה שלקח הרבה מאוד שנים, אבל
תודות למי שמאמין במשוגעים לדבר, ותודות לגאונות של אנשים ברפאל, הגענו לשם. אני מבקש לעבור איתכם רגע אחד על מתחים בהפעלת האש, ואז לגשת ישר לנושא של תמרון ואש תוך כדי תמרון. יש כמה מתחים שאני מזהה לאורך השנים. כמובן, אנחנו נוטים מאוד בשנים האחרונות ללכת על מודיעין ואש ולהתמקד במודיעין ואש, ופחות להעדיף את התמרון היבשתי. יש לו מחירים, הסוגיה ברורה, מודיעין ואש גם נותן הרבה מאוד מרחב תמרון לדרג מדיני. יש מתח בין השמדת יעדים מתועסת לבין פירוק ונטרול מערכת. בסופו של דבר, לעבוד שיטתית לחסל את כל האויב, זה לא מגלם את התחבולה. התחבולה היא בסוף לגעת בו איפה שצריך, בין אם באש סטטיסטית, בין אם באש מדויקת, כדי לפרק אותו, לפרק אותו כמערכת. יש הבדל בין תנועה ואש לבין אש וקצת תנועה, מודל צוק איתן, כן? תנועה ואש, למצות את מלוא היכולות, זה משהו אחר. ובין אש יבשתית, שהיא אש של כל מה שיש לך ביבשה, לבין שילוב רב זרועי. תשאלו אותי איך זה מפריע אחד לשני, זה מאוד מפריע. כמפקד אוגדה 91 במלחמה, תכף ניגע בזה, להכניס מזכר ללחימה כשהאגד שלי יורה ועוד רכיבים, אגד 7338 עוצבת אדירים, וגם רכיבים מ-215 שהיו תחת פיקודי, יורים. עכשיו לך תכניס מזכרים במסדרונות, בעיה קשה של תאום, לא פשוט בכלל, ועוד יותר מסובך, כשיש לך כוחות מיוחדים, והפעלתי רבים כאלה, ויחידות קומנדו שנמצאים בעומק החזית, וזה יוצר בועות עבודה שמגבילות מאוד את היכולת שלך להפעיל אש, גם אש יבשתית וגם רב זרועית. אש חופשית או חופש התמרון? כמובן שאתה צריך לתאם היטב את האש. בין תמרון אגרסיבי לתמרון סלקטיבי, אנחנו מאוד רוצים לעשות תמרון אגרסיבי, אבל אנחנו נלחמים בזירות שהן רוויות אוכלוסייה, ויש מצבים שבהם אתה צריך פשוט לבצע את התמרון שלך, לצערנו, בתמרון סלקטיבי. אני יכול לומר לכם שבכל מקום שבו הלוחמים שלי היו תחת סכנת נפשות, והיה צריך עכשיו להעדיף בין אגרסיבי לסלקטיבי, היינו מאוד מאוד אגרסיביים. אבל צריך לדעת שהזירות האלה הן זירות מאתגרות מאוד, ואנחנו לא מזדקים על רוח צהל. ובין האש המשבשת הסטטיסטית המותאמת לאורבני לבין האש המדויקת, ובתמצית אני יכול לומר על כל המתחים האלה בהפעלת האש, שהמפקד, הפיקוד בלחימה, הוא זה שצריך ליצור את האופטימיזציה הזאת בעצם, של מה נכון לעשות ואיך נכון להפעיל את האש. עכשיו נדבר רגע על האתגרים במלחמה, ואני אתייחס בעיקר למלחמת לבנון השנייה, כפעם האחרונה שבה הפעלנו אש עם תמרון. אמנם לא תמרון לעומק גדול מדי, אבל היה פה תמרון. אז קודם כל, אתגר מאוד גדול הוא ערכי לחימה בזירה מעורבת, יורים מתוך סביבה אזרחית. הבעיה העיקרית, דרך אגב, בשחרור הנצרה, גם בהפעלת אש לתוך שטחים מעורבים שבהם יש אוכלוסייה, זה האם אנחנו בכלל במלחמה. עכשיו אני רוצה להודיע לכם שאנחנו הבנו כאומה שאנחנו במלחמת לבנון השנייה, 4 חודשים אחרי מלחמת לבנון השנייה. ואני חושב שרק במלחמת ששת הימים ידעה מדינת ישראל מן השנייה הראשונה שהיא במלחמה. במלחמות מסוימות זה לקח יממה או כמה שעות טובות לפחות, במלחמות אחרות לקח זמן להגדיר את זה. אני עוד זוכר שאת אות מלחמת ההתשה הענקתי בשנת 2004 לטאיטו ולפרוספר הספר בבה"ד 1. הם אלה שהיו האנשים שיכולתי להעניק להם את אות מלחמת ההתשה, הסכימו שהיא מלחמה רק ב-2004. עכשיו, מה קורה תוך כדי המלחמה, ומה זה אומר על מדיניות הפעלת האש? תרגע, אנחנו לא במלחמה. מה אתה יורה כמו משוגע? מה אתה מפעיל מנתץ? מה פתאום אתה מפעיל חמם? שומרים את זה לסורים. שימו לב שעצם המצב שמוגדר על ידי הדרג האסטרטגי, שהוא הדרג המדיני בשיח שלו עם הדרג המתכלי, משפיע מאוד על אופן הפעלת האש ועל ערכי הלחימה בזירה מעורבת. כי אם אתה יודע שאתה במלחמה, ואומרים לך אתה במלחמה, אומרים את המילים האלה, אתה גם מתנהג בהתאם. חיים בצוותא. אש ותמרון, כוחות מיוחדים, מסוקי שר, מסוקי קרב, קרב וים, ביחד מצריך עבודת תאום מאוד מאוד מסודרת, מסדרונות שונים, והיו גם אתגרים אחרים ומאוד מיוחדים,
כמו שהפעלנו מנתץ, והמנתץ יצר ערימות נפלים כאלה שצבעו את כל מרחבי התנועה של האוגדה בירוק, כשדות מוקשים בעצם. והיינו צריכים להפעיל כוחות הנדסה כדי להניע שם את האוגדה, כי המנתץ השאיר הרבה מאוד נפלים. התאום היה תאום קשה כל הזמן בין קרב לבין מסקר לבין מסער לבין ים לבין יבשה לבין תנועה, וזה מצריך עבודה קשה מאוד של האגם ושל מרכז האש של האוגדה. אני רוצה להבהיר לגבי ים שאנחנו מחמיצים את הסוגיה הזאת, לצערי אין לנו יכולת להטיל אש מסיבית מן הים כמו שאנחנו רואים בכל הסרטים של המלחמות של העבר. כן הצלחנו לקשור כל מיני כלים של מגלן לכל מיני סטילים ולהפעיל אש מהים כשפעלנו לאורך ציר החוף, אבל זה לא מה שהייתי רוצה שיהיה לנו, זה לא מספיק. תיאום ותזמון זה בטיחות ועיתויים מדויקים. אני דרשתי מאגד 7338 בהכנות למלחמה והתכוננו מאוד למלחמה, יותר משנה נועל קרב למלחמה, מ-2005 עד 2006. היה לנו קוד שנקרא קנים אדומים. קנים אדומים זה אומר כל האגד יורה, מתח. עכשיו אני ידעתי שזה צריך להיות אפקט אדיר, מה הבעיה במלחמה נמשכת 34 ימים, שזה נגמר אחרי כמה דקות. אז אתה צריך לדעת מתי אתה עושה קנים אדומים, האגד לא יכול לעשות מצב שהקנים שלו נהיים באמת אדומים כל הזמן. זה צריך להיות אפקט בזמן הנכון, בעיתוי המתאים ובעוצמה הגדולה הזאת. אי אפשר הכל. סיוע קרוב במודל אינצ'ון. כשהייתי חניך בפנימיה הצבאית, קראתי ספר ואני ממליץ לכם, אתם מפעילים אש, לקרוא אותו, הוא נקרא ניצחון בשיא הגאות. הוא מדבר על מלחמת קוריאה, והוא מדבר על איך האמריקאים הפעילו אש בסיוע קרוב לממפאים ממטוסי קרב בסיוע צמוד. ככה זה צריך להיות. ככה זה צריך להיות, אנחנו עוד לא שם. וזה לא יאומן. מ-1950 הפשיטה, הנחיתה האמפיבית באינצ'ון בקוריאה, עד היום אנחנו עוד לא שם. ואנחנו צריכים להגיע לשם. לפני מלחמת לבנון השנייה החליטו לבטל את הקסאים בחטיבות למגינת ליבי ולמרות התנגדותי. הם חזרו כעבור שבוע ונאלצנו, כמו שכמובן קורה בקרב, כמובן להפציץ לפעמים 100 מטר מכוחות, 250 מטר מכוחות עם מטוסי קרב, כי ככה זה צריך להיות. אז סיוע קרוב צריך להיות. מה חסר לנו? חסר לנו היכולת להפעיל אש לא במודל של טיפוף כמו בום. בום, ועוד אחד כזה, בום. הרווחים האלה לא עושים את האפקט על האויב. אני צריך טיפוף רציף של... זה מה שאני צריך, תוך כדי תנועה. אם זה אומר להחליף את סוג התחמושת, לייצר תחמושת שהיא יותר זולה, רק עושה מספיק רעש, זה בסדר. האויב לא יודע מתי זה עושה רעש ומתי זה באמת מפרק אותו לחתיכות. אבל אנחנו צריכים תחמושות כאלה, סטטיסטיות שיוצרות את האפקט ואת עקת הקרב על האויב. סיפרתי לכם מה אני הרגשתי. זה חסר לנו. סגירת מעגלים בזמן רלוונטי באויב נעלם, דל חתימה, בזמן חיי מטרה קצר, בשביל זה יש הדק חכם וצריך שהוא יהיה באמת בידית ובמשקפת ושנפעיל את זה ושנסגור מעגלים מהר מהר ולחבר את מרכזי האש והמודיעין. ועל סימולטניות, כבר דיברנו רבות גם היום, על היכולת שלכם, של מערך האש, לייצר אש בחזית, בעומק החזית, הרבה רחוק בעומק, זה יתרון עצום, זה משפיע מאוד על האויב, זה עושה את העבודה. דיברו כאן על כינון ישיר, רק שתדעו שמלחמת לבנון השנייה, ירינו חמם, ירינו בכינון ישיר עם סוללות תותחים לתוך בתים שגילו התנגדות, וידענו שיש שם אויב במרון הרס, הפעלנו את מערך האש במלואו, והם עשו עבודה יוצאת מן הכלל. אני, משום מה זה ברח, תחזיר לי בבקשה את השקופית. כן, אני שואל את עצמי, אתם רואים את זה? סיכום רגע אחד, ואחרי זה שאלה. מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים יכולת להרכיב פלייליסטים שמשלבים את כל היכולות שיוצרים אפקטים על האויב ויוצרים אצלו עקת קרב שתשבש את יכולת ההגנה שלו כשאנחנו מתמרנים. זה תכנון בנוהל קרב. אנחנו צריכים גם יכולת לעשות את זה מהר, ולפעמים גם באמצעות אוטומציה בניהול הקרב. זאת אומרת, מהר מהר, כולל לעשות תכנון ותיאום מהירים, חכמים, כולל להשתמש בטכנולוגיה המתאימה לצורך הזה,
סיוע צמוד וקרוב במודל אינצ'ון, והכל אומר מזיגה נכונה של כל מה שיש לנו, גם השמדה שיטתית וגם פירוק המערכת, גם שיבוש להוריד ראשים, לעשות להם מכת קרב, וגם דיוק לצורך השמדה של מה שאנחנו צריכים כמרכזי כובד, גם אש רב זרועית מהים, מהאוויר, מהיבשה, ולהצליח לייצר את החיים בצוותא של כל הגורמים האלה, ולשלב את האש, את הלמד א', את לוחמת התודעה, את לוחמת המודיעין, את הסייבר ועוד, הכל ביחד. לדבר הזה קוראים פיקוד. פיקוד בלחימה. עכשיו, מהו עתיד האש והתמרון? אני הייתי רוצה אש בכל אחת מהזירות שלנו, לא משנה איפה היא, כל הזמן, עם בטיחות מלאה לכוחותינו, מיידי, מה שצריך, ובהדפסה בריל טיים. זאת אומרת, לא רוצה לעתד מלאים של תחמושת במחסנים ושהמסעיות יובילו לי את זה אל שדה הקרב עם הסוללה, אלא שיהיו לי כלי רכב, מסעיות הדפסה, או מקומות שבהם אני עושה הדפסה והרכבה של תחמושת, just in time, just enough, מה שצריך. הדפסה קרבית זה דבר שכבר עלה כדמץ גם בדרפה, ואנחנו מדברים עליו גם במפעת. הדבר הזה צריך להיות בפוקוס שלנו כדי שיהיה לנו רכיבים ומרכיבים ונרכיב במהירות ליד הסוללה את מה שאנחנו צריכים גם למדויק וגם לסטטיסטי. תחזיר לי בבקשה שתי שקופיות אחורה. זאת. תסתכלו בבקשה על הדבר הזה. זה הקרב בצומת היוש, אני מחד בנימין. יום הנקבה, מאי שנת 2000. לחימה נגד המודיעין הצבאי, המודיעין הכללי, כוח 17, הביטחון הכללי של הפלסטינים, קרב בין חטיבת בנימין לבין כל הכוחות של ערפאת, בצומת היוש, זה קורה במקביל גם במחנה אופר, שבאותה תקופה גם איתן הרד, איש תותחנים, מחזיק שם עם הגדוד שלו ועם שלדג גזרה ועושים עבודה נהדרת, וקורה גם בצד המערבי באזור הנריק וגם בפסגות. זאת אומרת, לחימה מסביב לכל רמלה כל הזמן. עכשיו תגידו לי, למה אין לי פה ארטילריה? אני מדבר על ארטילריה שצריכה להיות מותאמת. העתיד צריך להיות כזה שמאפשר לי להביא גם ארטילריה שהיא על הרג או דל הרג, משהו שאני יכול להשתמש בו גם כאן. גם בקרבות מן הסוג הזה אין לנו את הפיתוחים האלה, זה חלק מהפעיין שלנו, נראה. שאנחנו צריכים עוד לקיים בקרוב. ואני מבקש לסיים ברשותכם, אי אפשר בלי לזכור ולהזכיר את העיתוי שבו מתקיימת הפגישה הזאת בינינו. כבר 16 שנים, מדי שנה, בחום יולי-אוגוסט, אני זוכר, מוקיר ומצדיע את הפלוגות שהלכו בוודי. אני מבקש כאן, יחד איתכם, להצדיע לאחי הלוחמים, החיים והמתים, ביבשה, באוויר ובים, שלחמו במלחמת לבנון השנייה. אני מחבק את הפצועים בגוף ובנפש, מחבק את המשפחות של הלוחמים. איבדנו במערכה 121 חללים. 44 אזרחים נרצחו, אני זוכר את כולם וזוכר גם את הכל. מי שחווה לחימה ומלחמה, פיקד וקיבל החלטות תחת אש, יש פה רבים כאלה, יודע שהקרבות לא נגמרים אף פעם, ושמאז ולתמיד, בלילות ובימים, האש צרובה בנו והיא איתנו 24/7 כמו חותם בוער. בכל יולי ואוגוסט, בכל יום בתקופה הזאת, המטה שלי, של אוגדה 91, והמפקדים שהיו תחת פיקודי, אנחנו קבוצה מגובשת וחזקה, זוכרים בכל יום מה קרה בשדה הקרב. היום 27 ביולי, לפני 16 שנים היינו כבר על השטחים השולטים בתוך לבנון, אחרי קרבות קשים לכל רוחב החזית, אחרי מרון הרס, אחרי הקרב השני על בינג'בל, תוך כדי קרבות בגזרה המערבית, ואחרי הקרב שבו הושמד הכוח המיוחד של חיזבאללה, בנונגובה 850, סמוך לבינג'בל. היינו גם בעיצומו של תהליך ההיערכות לקרב ההתקדמות האוגדתי הגדול עם 9 חטיבות ואגדים אל תוך דרום לבנון, לא היו גייסות אז אל תתפלו על המספרים, הגייסות בוטלו לפני המלחמה וחזרו אחרי המלחמה, ולכן פיקדתי על 9 חטיבות ואגדים במהלך הלחימה, לזה קראו שינוי כיוון 8 ואחר כך 9, 10 ו-11. לאורך השנים כמפקד קרבי, אני אומר לכם עכשיו, המפקדים שמשרתים בסדיר ובמילואים, לא הצטרתי אף פעם על הכנות יסודיות וקפדניות למבצעים, ללחימה ולמלחמה. לא בלחימה ברצועת הביטחון,
ומעבר לה, לא בענבי זעם כמפקד שלדג, לא בגאות ושפל כמחת בנימין, וגם לא בחומת מגן ואחריה כקצין האגם של פיקוד המרכז, לא במלחמת לבנון השנייה כמפקד אוגדת הגליל וגם לא אחר כך. גם כשאתם תספגו, כשאתם מכינים ומתכוננים בשיא הרצינות אמירות, אם תספגו, אמירות שאתם מגלים עודף היסטריה, שאתם אלרמיסטים, לוחצים כל הזמן על כפתור האזעקה, שאתם מחרחרי מלחמה, גם אם יגידו עליכם דברים כאלה, אל תפסיקו. אל תפסיקו. אני אומר לכם את זה, כמו שאומרים, בגשש החיוור מהצד של הטייר. כי כל השנה העם עסוק בענייניו. אבל כשנשמעת סירנה, העם נושא את עיניו ולובשי המדים. ולכן אני מפציר תמיד בכל קורס פיקודי ובכל פורום ביטחוני להתכונן למלחמה כאילו היא באה מחר, מחר. השמש זרחה, הייתי בנחל בצת, עשיתי מודל עם מגלן ו-669 למבצע מיוחד, עד שרץ אליי טל הרלש ואמר לי, אומרים שתוקפים את מפקדת האוגדה. 12 ביולי, 9:05 בבוקר. ככה זה מתחיל. השמש, אתה לא שומע כלום, הציפורים מצייצות בנחל בצת, ככה. ככה זה מתחיל. זה נוחת בום, והחיים מתהפכים לכל המדינה וגם לכם. צריך להתכונן למלחמה כאילו היא מחר ממש ככה, וזה במיוחד עם שובם בימים האלה של תופי המלחמה מצפון. מלווים בנאומים של בעדה בעדה, אנחנו כבר שומעים את הקודים האלה שמוכרים לכל בוגרי 2006, כל אלה מזכירים לנו שמלחמה היא דבר אפשרי, מאוד אפשרי, יש לנו מודיעין מצוין וקהיליית מודיעין מצטיינת, אבל במציאות הסוערת שמולנו לא נכון לסמוך על התראות מודיעיניות בלבד. כן נכון לנצל כל דקה, בכל הדרגים, בכל הדרגים, כזמן יקר, זמן יקר, לפני שתיפתח האש, וכאן אני רוצה לומר עוד מילה גם אל החברה הישראלית. לא רק אלינו, אליכם, לובשי המדים. גם החברה הישראלית צריכה להתכונן. הציבור שלנו יתרגל ויסתגל ליציבות ביטחונית יחסית. צריך לזכור שאין אומת סטארט-אפ ואין פרסי נובל ואין מרכזי תרבות סוערים וחברה משגשגת בלי שיש פלוגות בוודי, טייסות באוויר, שייטות בים ולוחמים חשאיים בסוד ובסתר. אין. אין. עם ישראל צריך לדעת, לזכור שלביטחון ולמלחמה יש מלחמים, יש לביטחון ולמלחמה יש מחירים כבדים. אני אומר את זה כבעל ניסיון, כי בכל מלחמה יש בנו, בחברה הישראלית, את מרחב הסבלנות הפטריוטי. מה זה מרחב הסבלנות הפטריוטי? זה בין שבוע לעשרה ימים מרגע שפורצת המלחמה, ובימים האלה כולנו שולחים חבילות לחיילים, כל העם צבא, כולנו מעודדים, אבל אחרי שנגמרת הסבלנות, מתחילים הביטויים האלה בכל מיני מקומות על הגיע הזמן לשאלות הקשות. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? למה יש כל כך הרבה נפגעים? למה יש לנו נפגעים בעורף? למה הבניינים קורסים? האם לא היינו צריכים להיערך אחרת? והגיע הזמן לשאלות הקשות. מי אשם? ומתי ועדת החקירה? מלחמות הן לא תוכנית כבקשתך. זה לוקח זמן. יש אבדות ונזקים, אין מולנו לא חוויות ולא מטרות קרטון, יש אויב מר, מצויד, מאומן וחמור מזה. האויב הזה מחפש את דרכו, הוא מחפש את סיבת קיומו, והוא רוצה להראות שהוא נחוץ. את זה החברה הישראלית צריכה לזכור עכשיו, לפני המלחמה ובעיקר אחרי שהיא תפרוץ. חשוב לחזק את הלוחמות והלוחמים בצבא ההגנה לישראל, בסדיר ובמילואים, לגבות את המפקדים. ולעמוד איתן לאורך זמן, מלחמות לוקחות זמן, גם כשיהיה מאוד מאוד קשה. כי באי היציבות ובנסיבות שאנחנו חיים איתן היום באזור הזה, זה רק עניין של זמן. תודה רבה לכם.